Gut, Heint, haben wir unsere Treffung in der Rahmen von Lern Yiddish und Yiddish Literatur online. Eine interaktive Treffung mit unserer Gruppe Lerner. Die Treffung Nummer 203. Wir lernen Jiddisch und jiddische Literatur schon 2 Jahre mit der halben. Und so wie wir halten inmitten der Erzählung auf Jiddisch von Chaim Grade Seides und Einiklach. Und wir halten bei der Seite Eugechomischkeit Nummer 30. Will ich beten bei Elena, sie soll einen Ruf stellen auf den Ekran, Seides und Einiklach, seit 30, Eugechomischkeit Toes. Emes alle gedenken, seit 30 und ihr sagt mir, welche Schuhe von euch ihr gedenkt. ורה זוכרת איזה שורה בעמוד 30? כן, זה בפרק השני. איזה שורה? איזה שורה זה מלמטה. עמוד 30 מלמטה, כן. איזה שורה? רק רגע. כן. האם מישהו זוכר כמה עמודים? 14, שורה 14. מלמטה? כן. זה סוף הפרק השני. לא חשוב איזה סוף, העיקר שיהיה מדויק איזה שורה. כן. האם מישהו זוכר כמה עמודים יש לסיפור זיידס ונאיניקלך? לא זוכרים? טוב, אז כולם רואים עמוד 30. אני לא יכולה למצוא, אני לא יודעת. רגע. את לא יכולה למצוא שורה. רגע, אני מחפשת. כן. רגע. אני מבינה. רגע. אנחנו מחפשים. הבנתי, עכשיו יהיה. עמוד 30 באקרן, שורה 14 מלמטה. כן. רגע, אני עשיתי טעות. רגע, עכשיו אני מחפשת. כן. רגע. מצאתי. אנחנו מחפשים עמוד 30. רגע, אני מצאתי. כן. שורה 14 מלמטה, איך מתחילה השורה? זה ביטוי. אלנה רואה את השורה? רגע, יש סימן, אני עוד לא בעמוד 30, כן, רגע. כן. אני... עמוד 30, כן? עמוד 30, שורה 14 מלמטה. את מעלה את זה באקרן? כן. כולם רואים? פה. זאת עיר, אז מה אין תעתקן? כן, מפה. אוקיי. אז אלנה, את יכולה להגיד מאיפה מתחילים לקרוא את ההתחלה? אני מצאנו.
כן, אז אולי תקראי את השורה. כן, כן. Seht ihr, also mein Tate ist gerecht. Wird Itzekel ausgerufen und euch Herrgott aufgehört, aufkommen in Kloß Joschen. כן, אז זה המשפט שאלנה קראה. ורה, בבקשה תקראי את אותו משפט. Seht ihr, als mein Tate ist gerecht, hat Itzekel ausgerufen. Und euch, hat aufgehört, aufgekommen in Kloß Joschen. אוקיי, עכשיו תחזרי ורה על 2-3 מילים ביידיש ותתרגמי. Seht ihr, als mein Tate ist gerecht. תרגום. אתה רואה, אבא שלי צודק. נכון. Hat Itzekel ausgerufen und תרגום. euch hat איציקל ausgerufen. תרגום. איציק כאילו אמר ככה, אמר בקול איציקל. רם. כן, קרא איציקל. עוד קרא, קצת. כן, כן. כן, קרא איציק. עוד 2-3 מילים. Und euch hat aufgerucht, aufgehört, aufkommen in Kloß Joschen. תרגום. ואחר כך הוא גם... לא, אונויך וגם הוא, איציקל, וגם הוא הפסיק... הוט אויב גהרט. הפסיק. כמו שמאיר כבר לא בא, גם איציקל הפסיק לבוא לקלויס יושן. כן, לבית כנסת הישן. כן, אנחנו ראינו קודם שהילדים ברגע שאביב בא, הפסיקו לבוא להתחמם. ורה, עוד משפט תקראי. סליחה, רק שנייה. הלו? אני באמצע, טובה. כן, צ'או. כן, אז ורה, טובה אמרה לי כרגע שאלנה התקשרה בטלפון שאצלה יש הפסקת חשמל, אבל אנחנו ממשיכים בעצמנו. אז בבקשה, עוד משפט, ורה. אני קוראת מהטקסט שיש לי בבית. כן, נכון. Demol haben sich die Szenen wieder ausgelöst zu den Mames und die Talmidim. כן, לכולכם יש הטקסט אצלכם בבית. על המסך כבר אין טקסט בגלל הפסקת החשמל? לי יש, אני לא יודעת. אני שואל האם אתם רואים על המסך את הטקסט? איך נחמה, אני לא יודעת. אני, אין לי, es ist schwer für mir zu finden das in my email. זה חבל מאוד, כי תמיד כדאי שיהיה לכם הטקסט באימייל, או שתדפיסו אותו בגלל מקרים כמו עכשיו. שפתאום יש הפסקת חשמל ואז אי אפשר. אוקיי, אין מינות, ich will proven das zu... תתחיל למצוא את זה. אוקיי. אז ורה בינתיים, תקראי עוד פעם את המילים שקראת ותתרגמי. כן. Demol haben sich die Szenen wieder
Arois gelost, die Mames von die Talmidim. תרגום. ואז מים שוב פעם הלכו, יצאו לאימהות של תלמידים. זהו, כאשר הילדים לא באו יותר לבית המדרש, אז הזקנים הלכו כנראה לחפש תלמידים. אנחנו מחכים שנחמה תמצא, תמשיכי ורה לקרוא. איכובדוס, איזה בלט? אנחנו בעמוד 30, שורה 15 או 16 מלמטה. אוקיי. תמשיכי. כמה זה תחילת הפרק השלישי האחרון. לא, הפרק זה לא עוזר, אנחנו צריכים שורה מדויקת. עמוד 30, שורה 15 או 16. תנסי נחמה למצוא את זה. פונדמולט? דמולט? כן, פונדמולט. תקראי עוד פעם. אני? כן, נחמה. Dämmelt haben sich die Skenen wieder herausgelost zu die Mames von die Talmidim. זה מה שוורה קראה, כאשר התלמידים הפסיקו לבוא, אז הזקנים haben sich wieder herausgelost. הם שוב יצאו כנראה לחפש תלמידים. תקראי עכשיו משפט חדש, נחמה. Die Altitschke haben getopchet in Schnee noch in tiefe Kaloschen. Kaloschen. תרגום. The elderly טופשן זאת אומרת לדרוך בשלג. What is that? Like stomp on the snow? Stomp or step? They stepped on the snow, can? Okay. In their deep boots, right? Kaloschen or boots? לא boots, אלא זה נעלי גומי ששמים על הנעליים כדי שהם לא ישקעו במים ובשלג. גלוצ'ס, איך אומרים באנגלית? galoshes, maybe. נכון. Okay. תמשיכי את המשפט הבא, כן? Was meint das Wort noch? Noch in Schnee, noch in tiefe Kaloschen. Was meint noch? אולי תקראי את המשפט כולו מההתחלה. Okay. Die Altitschke haben getopchet in Schnee, noch in tiefe Kaloschen. Was meint noch? Noch, in addition, כן? הם הלכו לא רק עם הנעליים, אלא עוד עם גלושס. משפט הבא, תמשיכי. Okay, das ist dasselbe Satz. Trotz die schwere winterdicke Kutschmes haben sie schon ausgetan und getragen jüdische... אז הנוח פה, עכשיו שאת קוראת הלאה, עדיין, היינו מתרגם yet. Yet? Yet. Okay. Yet. Why? Because of the continuation. חודש, אף על פי, כן? אף על פי ש. חודש, איך תגידי באנגלית? Nevertheless? נכון, הלאה. Okay. Trotz die schwere winterdicke Kutschmes haben sie schon ausgetan und getragen jüdische gewandene Hitlen. כן. אז הם עדיין הלכו עם הגלושס, אף על פי, כן?
in spite, הייתי אומר, die winterdicke Kutschmetz, the winter hats, okay? The warm winter hats, they took off. Okay? Kuchmans are hats for the winter? Kuchmas? Right. Okay. And was made gewandene Hitlen? Gewandene Hitlen, כובעים עשויים מבד. הקוצ'מה הם עשויים מפור, כי זה מחמם. אבל הם הורידו כבר את הכובעים החמים ולבשו כובעים מבד. Was meint das, bad? Was meint das? בד? Yeah. משהו שמחמם פחות. Okay. Mit der Heich steif Leisto und Tuchenem Kozirek. הופה. So הם לבשו כובעים מבד, שמזה עושים בגדים רגילים, לא של וינטר, מתהך שטייפנם ווט? מתהך שטייף לייסטו מתהך שטייף לייסטו ונטוחנם קוזירק. כן, קוזירק אני לא יודע מה זה. אני יודעת מה זה. בבקשה, אלנה. לא, זאת ורה. סליחה, ורה, מה זה קוזירק? זה לכובע שיש בו כמו טיפות כאלה שיש בהם חוץ מבראש, יש מעל פנים. לשים את זה מתחת לסנטר? לא, זה למעלה יש על, חוץ מכובע עצמה יש כאילו נגד שמש מעל הפנים, דבר כזה. זה שגרדה קורא לו הלייסטל, זאת אומרת תוספת כזאת, כן? זה מצחייה בעברית. כן, מצחייה, אוקיי. הדשק, היינו אומרים ביידיש, גרדה קורא לזה הלייסט, זאת תוספת, כן. לכובע. כן. ומה זה הקוזירק? קוזירק זה בכובע, מה שנגד שמש. יש כובעים נגד שמש, כן? אז חוץ ממה שיש בראש, יש המשך מעל הפנים, כאילו. כן, כדי לשמור מהשמש. כן. מה שאומרים מצחייה בעברית. אוקיי, נחמה, הלאה. Kozirik is nicht in Weinreich's Wörterbuch. לא, זוהי מילה רוסית, זה מה שוורה אומרת לנו. זה מה שביידיש אנחנו קוראים דשק, כן? מצחייה ששומר, שיוצא מהכובע קצת כדי לשמור מהשמש. עכשיו, ורה, מה הפירוש המילולי של המילה קוזירק? מה זה קוזיר? לא, יש רק מילה קוזירק וזהו, בלי... וזהו, אבל אין לזה משמעות מילולית? משמעות שזה כמו כובע עם... תוספת שבדרך כלל זה נגד שמש. אוקיי, אז זה מה שאנחנו ביידיש אומרים דשק או מצחייה בעברית. נחמה, המשפט הבא. Ich tracht das Emetzer darf machen ein Wörterbuch, aber zu gucken auf die alle Wörter, was steht in Literatur.
like lemoshel kozirek, right? God nutzt das Wort, das ist nicht Nechama, yeah. Nechama, es in ito kein sofek, there is no doubt that we need a dictionary of Yiddish literature, because in Yiddish literature, we have also words which are Russicisms, words which are not in Yiddish, but are used in Yiddish literature from the Russian or Polish vocabulary. You are right, but we have not such a full dictionary. Wo sind wir? Okay. Die Skenim haben mit abgehittet Trittelach getrotten auf die blotte, bespritzte Bruchsteiner, auf die wasserverfletzte Trottoiren. עד פה. 2-3 מילים ביידיש. Die Skenim haben mit abgehittet Trittlach. תרגום. Okay, the elderly with careful steps. Right. Small steps, Trittler, small steps, can. Oh, getrotten auf die blotte, bespiritzte Bruchsteiner. Can. So they were stepping on the full of mud, something about mud. Blotte bespritzte. Okay, which were with mud sprinkled stones of the street. Oh, ich habe vergessen, I forgot to translate Bruchsteiner. Die stones of the street. Auf die wasserverfletzte Trottoiren. Which means the trottoiren, the streets which were flooded with water. Trottoiren are the pavements? Trottoir is a French word for the place where people go in the street. זה מדרכה בעברית. מדרכה, נכון. תודה. על המדרכות שהיו מלאות מים. Und Beismeister hat sich sie gedacht, als sie Herren... לא בייס, אלא ובאייס מייסה. hat sich sie gedacht. Beeis, okay. Und Beismeister hat sich sie gedacht, als sie Herren herum sich liaremen, die zerlaufene Talmidim. Oh, and at the same time, right, hat sich sie gedacht, they thought or they realized, yeah, they thought or they felt, or it occurred to them maybe, as they hören herum sich, that they're hearing around them, that they are hearing around them. Liaremen, I don't know what liaremen. Liaremen, lo liaremen, ela liaremen. They hear around them the noise, liaremen. Does that come from like an alarm? Right. Like, oh, okay. Liaremen. Die zerlaufene Talmidim. That they hear around them the rush. What? Zerlaufene. That they're the noise the Talmidim who fled away are making.
Cellophane means noise? Die Cellophane? No, Yaremen. Yeah. The noise of the cellophane. Leifen זה לרוץ. The cellophane, the children which escaped, which went away. Okay. Or running away, right? Yeah. Right. Okay. עד פה. האם יש שאלה לגבי המילים שנקראו עד עכשיו? האם אלנה שומעת אותנו? No, Bella hat mir geschickt ein E-Mail, aber ob ich gehe rein in E-Mail, ich verloren Chaim gerade, das ist ein Problem. Yeah, good. Wer ist der? Vera oder Elena? No, es ist Nechama. Nechama. Was hat Bella geschrieben? Okay, 1 Minute. Ihr wollt dich verlieren. Oh, sie hat mir geschickt in Hebräisch. Elena ביקשה ממני להודיע כי יש הפסקת חשמל. כי נפל החשמל אצלה בבית, in אינטרנט, היא ביקשה something לנסות לפתוח את השיעור, אני לא יכולה עכשיו. לא צריך, השיעור ממשיך. השיעור ממשיך, תגידי לבלה אם את יכולה reply, השיעור ממשיך. אוקיי. שבלה לא תטרח. תעשי reply, בלה, השיעור ממשיך. בלי אלנה. אצלנו החשמל לא נפל. אוקיי. כן, עכשיו אני מבין, ורה, שדניאל לא נכנס. דניאל לא נכנס, לא. וגם אנה לא נכנסה. לא, רק... כן, רק אתם. כן, אני מבין. בסדר. מה לעשות? נגד זה אין מה לעשות, זה לא תלוי בנו. אז ורה, תקראי הלאה. Seien sie stehen geblieben und sich Pamelech herumgekommen, nur gar nicht seinen Machmes, dem Strahlen blendenisch. תנסי לקרוא עוד פעם את אותו משפט. Seien sie stehen geblieben. Seien sie stumm geblieben. Stehen כתוב. מה את אומרת, ורה? Seinen זה מה? Sorry. Stehen. Stehen, wie Steiner. Seien sie stehen geblieben? Seien sie stehen geblieben, כן? ורה, תמשיכי. Und sich Pamelech herumgekommen. Pamelech herumgekommen. אוקיי, תרגום, ורה. Seien sie stehen geblieben, תרגום. אז הם הזקנים. הזקנים. seien stehen geblieben. תרגום. הם עצרו כאילו. הם עצרו, כן, und sich herumgeguckt. לא, פמלך, לאט הסתכלו מסביב, ערום. מסביב. הסתכלו מסביב, תמשיכי ביידיש.
noch gar nicht gesehen, מחמס, אבל לא ראינו, לא ראו שום דבר. מחמס, תמשיך לקרוא. מחמס דם שטרלן בלנדניש. בגלל הסנוור, מחמס דר פרבלנדניש, בגלל הסנוור, אל תשכחו שאנחנו כבר באביב, כן? בגלל הסנוור פרבלנדניש, עכשיו תקראי עד סוף המשפט. זהו, נקודה. שטרלן בלנדניש, נקודה. מחמס דם שטרלן בלנדניש. בגלל הסנוור של קרני האור, שטרל. כן, כן. כן. עוד משפט, ורה? Groi opgekrochene Mäuren und nicht getinkewete wenn und nachher Ziegel. אני לא שומע אותך, תדברי יותר גבוה, כן. Groi opgekrochene Mäuren und nicht getinkewete wenn von nachher Ziegel. Der Psych. תגיע עד לנקודה והקריאה. Vergossene mit Stadtfett Lichtigkeit haben die Szenen gestochen in die abgewachte Augen. נחמה, תקראי את אותו משפט. Groi abgekrochene Mäuren und nicht getinkewet Wend von nackte Ziegel, vergossene mit der scharfer Lichtigkeit, haben die Skenim gestochen in die abgeschwachte Augen. מה המילה הראשונה שקראת ביידיש? Groi abgekrochene Mäuren. אוקיי. ורה תרגום. גרוי אובגקרוכנה מוירן. אני שכחתי איך זה בעברית. מה זה שם העצם במשפט הזה? מהו הסובסטנטיב במשפט הזה? לא. הסובסטנטיב. לא. הסובסטנטיב פה זה מוירן. מה התרגום של המילה מוירן, ורה? בניינים. לא. מוירן. נחמה, את יכולה לעזור? The walls of a building or the walls of מויר ביחיד זה wall. מוירן זה רבים. מדובר פה על הקירות. The walls. גרוי אובגקרוכנה מוירן. נחמה, איך תתרגם גרוי אובגקרוכנה מוירן? Well, zu kochen is kriechen? Kochen is kriechen? לא, אובגקרוכן. פה המילה זה לא קריכן, אלא אובגקרוכן. אובגקרוכן זה שהצבע ירד. גרוי אובגקרוכן מוירן, קירות אפורים, גרוי, קירות אפורים שהצבע מהם שהיה קודם ירד, ולכן הקירות נראים אפורים. גרוי אובגקרוכן מוירן, ורה תמשיכי.
עוד כמה מילים ביידיש. wird von nacket Ziegel. תרגום. מי יכול לעזור? נחמה? תחזרי על המילים ביידיש. And no, לא, על המילים ביידיש. unit getinkevet. לא, קודם. אחרי מויר, מה כתוב ביידיש? Nicht getinkewette Vent, funakete Ziegel. כן, unit getinkewette Vent, funakete Ziegel. מה זה getinkewet? Mit Ink. מה זה טינק? Wenn man schreibt mit der Feder. לא, זה לא טינק. זה לא דיו. טינקבט. ניט גטינקבט ונט. השם העצם, הסובסטנטיב זה ונט. ונט זה פלורל של ונט. וקירות, ונט, ניט גטינקבט. קירות שלא שמו עליהם צבע יסוד. שלא שמו עליהם טינק. טינק ביידיש זה סיד. קירות שלא שמו עליהם סיד. איך אומרים סיד באנגלית? זמלה? No. לא. No, I don't understand. I don't understand. זה הצבע הלבן הבסיסי לפני שצובעים קיר, שמים עליו צבע לבן בסיסי, שעליו שמים אחר כך צבע. Getinkevet das kommt von טינק. reintinken, like to dip? לא, טינק. המילה טינק. יש למישהו מילון של ארכבי? Okay, I have Weinreich. תסתכלי, ורה, יש לך מילון של ארכבי? אולי זה פרג'ט? איך? פרג'ט? לא מבין את המילה, באיזה שפה? בעברית זה סיד, סמך יוד דלת, קלח, מה שאומרים. קיר לפני שצובעים אותו, שמים עליו סיד, צבע לבן, צבע בסיס. כשהוא מתייבש, שמים עליו צבע, מה? Plaster. נכון. Plaster. Nicht getinkewet Vent, walls which were not plastered. Elena is the... שלום אלנה, חזר החשמל? כן, בקושי. יופי. אז את יכולה להעלות על המסך? יש במסך טקסט. יש טקסט. אנחנו באיזה שורה מלמטה? שורה 16 או 17? איזה עמוד? לא, סליחה. 11, מה? לא, רגע, ניש גטינקבט ונט. כולם רואים? כן. אוקיי. אז נחמה תקראי הלאה. Was meint von nackte Ziegel? Was meint Ziegel? ציגל זאת אומרת, איך אומרים ציגל באנגלית? bricks. Oh, yeah. זאת אומרת, קירות with bricks which are without any color, which are bare bricks. Okay. Begossene mit der scharfer Lichtigkeit. תרגום. Watered or wet with a sharp, Scharfe Lichtigkeit.
A sharp lightness. זה לא wet, אלא covered. בגוסן ובמונדן של covered, illuminated, with a very sharp light. כן? מדברים איך הקיר נראה, לא צבוע, bricks which are without anything, and very lighted by the sun. אלנה, המשפט הבא. עכשיו אני עסוקה. אוקיי. עכשיו אני לא יכולה. אוקיי, אז נחמה, Okay. המשפט הבא. Okay, there's just, we're not at the end of the sentence yet. There's a few more words. Haben die Skenen gestochen in die abgeschwachte Augen. אז כל האור הזה, כן? והקיר הלא צבוע, הם גשטוכן דיסקיינים. האור הזה דקר עם די אויגן, דקר לזקנים בעיניים. בשביל הזקנים היה יותר מדי אור, כי העיניים שלהם חלשות. אז זה דקר להם בעיניים. נחמה, משפט חדש. Muntere kulichlach, koilichlach? נכון, מלשון קול, אבל מה המילה הראשונה שקראת? Muntere. איך? Muntere. איזה אותיות? Mem vav nun tes ein resh ein. Muntere. מונטרה קוילכלך, קולות מלא עידוד, קולות מעודדים. תמשיכי לקרוא עד נקודה. Was meint das auf English? Muntere? מונטרה, כן, מי רוצה להציע? פרה? אולי זה cheerful? cheerful voices, נכון. cheerful voices. Das kommt von muntere, das ist aber זה בא ממות. מות means... Aber es ist da ein Nun. Muntere. נכון. מלשון מונטר, cheerful. Oh, okay. Okay. Muntere... עד סוף הנקודה ביידיש. Okay, muntere Koilichlach haben von Ehrgeiz. Okay, we just have to go to the next page, page 31. תעלי אלנה עמוד 31. Okay, weit knowend, abgehilcht, wie in a Neppel von jener Seit Teich. עד פה. מונטרה קוילכלך, cheerful voices. תקראי 2-3 מילים עוד פעם ביידיש. Okay. Sorry, Elena, can you just go back to the end of the last page, please? Okay, danke. Muntere Koilichlach haben von Ehrgeiz weit knowend abgehilcht. כן, abgehilcht von Ehrgeiz. קולות cheerful voices haben abgehilcht von Ehrgeiz. Von weit Ehrgeiz. Von weit Ehrgeiz. Haben abgehilcht. Ich weiß nicht, was das meint. The echo of cheerful voices, abhilfen, the echo of cheerful voices were heard von weit knowend, from a distance. Weit is weit and knowend is close. So was mean weit knowend? Weit knowend from a distance, but near.
Abgehilcht. Okay, we're echoing. We could hear them, כן? Wie in a nepel von jener Seite, as they were heard wie in a nepal, as if they are coming from a nebula, nepal. Fog, yeah, fog. From a fog, כן? Von der anderen Seite Teich. From the other side of the river. Right. Vera, המשפט הבא. Haben die Altischke sich weiter gelebt und gesucht die Mamas von den Talmidim in רק בקול יותר גבוה, כי לא שומעים. כן. רגע, אני אסתכל מה. יש לי 100%, אני לא יכולה לעשות יותר. אוקיי. אז תמשיכי עם מה שיש לך. In die Kellerlich und bei die Koschekes von Händlerkes in die Gas. כן. אלנה, תחזרי על המשפט שוורה קראה. כן, אנה נכנסה. רגע, את עדיין עסוקה אמרת? לא, אני אמרתי שאנה נכנסה. אנה נכנסה, שלום אנה. שלום לכולנו. יופי שחזרת. כן, גם אני יופי שאני חזרת. בשביל אנה, תגידו לה שאנחנו במסך בעמוד 31. איזה שורה, אלנה? מלמעלה? ראשונה למעלה. איזה שורה? ראשונה. שורה ראשונה מלמעלה. כן. תקראי, אלנה. רגע, Munterne Kolchlichs, Boben von ergens weinend, aufgehielten wie ihn an Nepal von jener Seite. כן, von jener Seite, זה קראנו, עכשיו תקראי את המשפט הבא. כן, אני טעיתי. לא, בסדר. Und die Altischke sich weiter geschleppt und gesucht die Mames von seinen Talmidim. Okay, עד פה. Vera, haben sich die Altischke weiter geschleppt. תנסי לתרגם. מהו הפועל, ורה, במילים האלה? הובן זה רק חצי פועל. הובן זיך geschleppt. נכון, הובן זיך geschleppt. איך תתרגמי הובן זיך geschleppt? הם הלכו ככה לאט לאט. נכון, זיך שלפן, סחבו את עצמם, הלכו לאט לאט, זה תרגום יפה. מי הלך לאט לאט? די אלטיצ'קה. הזקנים, כן, הלכו לאט לאט, ונגזוך די ממס. תרגום? וחפשו אמהות. וחיפשו את האמהות, כן? של תלמידים שלהם. של התלמידים שלהם. נחמה, תמשיכי. ביידיש. Ungesucht die Mames von seinen Talmidim in die Gewölblach, in die Kellerlach und bei die Koschekes von Händlerkes in Gas.
איפה חיפשו הזקנים את האימהות של התלמידים? in die Gewölblach. תרגום? A Gewölb is that a business? הגוולב זה חנות. Okay. המילה גוולב זה חנות. So it's למה המילה גוולב היא חנות? זוהי מילה ישנה ביידיש, מכיוון שחנויות במאה ה-19 ובהתחלת המאה ה-20 בערים ובעיירות היו חנויות שהגג שלהם היה עגול. המילה גוולב זה מה שאנחנו בעברית קוראים גוולב, זה כימור. זה מבחינה ארכיטקטונית, זה הגב המעוגל, גב עגול, לא כמו היום שהגב הוא שטוח. ולמה הוא עגול? כדי שכשיש שלג או יורד גשם, אז זה נופל למטה, כי הגג הוא גוולפט. גוולפט זאת אומרת מקומר, מעוגל. אני מסביר את עצמי? לא הבנתי, I didn't understand the Hebrew. כאשר when we speak about a little חנות, a little place. Maybe a store, like a storefront. Not a front, but a little store in the 19th century, הגג, כן? The store, איך אומרים גג באנגלית? Roof. The roof of the store is not flat, but from the architectonic point of view, the roof of the store is round in order that the snow and the water when it rains should go down. And this architectonic form of a roof, we call it gewölbt, round. And because of that, the store is called a gewölb. Now it's clear what they say? Wie a shirem, an umbrella, dasselbe, sort of? נכון, עגול. Okay. עגול. טוב, מי מתרגם? Okay, well, yeah, I can try and finish. Und die Kellerlach הזקנונים מחפשים את האימהות של התלמידים כדי להזמין עוד תלמידים. אז מחפשים את האימהות in the stores, איפה עוד? הם מחפשים in the killers, בסלרס, כי שם יש האימא של איציק, נדמה לי, שמכרה חול. Und bei die Keuschen ובשוק ליד הסלים, איפה שאימהות מוכרות דברים. תמשיכי נחמה. Und bei die Koschikes von Händlerkes in Gas. והזקנונים מחפשים את האימהות ליד הסלים, by the קושיקס ליד הסלים ברחוב. משפט הבא, נחמה. Okay. Eier Itzikol ist Cholile nicht gesund, hat der Balaam sich gekliegelt zu reden mit der Verkäuferke von die Chinekes, wie es wollt gar nicht geschehen. Okay. תחזרי על 2-3 מילים ביידיש, כן? Eier Itzikol is Cholile nicht gesund. Your Itzikol is, God forbid, not healthy. תמשיכי.
hat der Melamed sich gekliegelt. gekliegelt. Der מלמד hat sich gekliegelt. איך תתרגמי gekliegelt? Das kommt von klug. נכון. He was being witty or smart, or like a smart aleck, no? He made himself smart because he knew that Itzikel went away because of the spring and not because he's ill. So the מלמד hat sich gekliegelt, העמיד פנים, and he made himself not understanding. Ken. I don't understand what that means. He was being sarcastic, maybe? No. He was okay. making himself as he doesn't understand why Itzikel went away from the Beit Midrash. So he made himself not smart, but he tried to overwit the situation. Mm-hmm. Okay. Hat sich gekliegelt zu reden mit der Verkäuferke. So he tried to overwit the vendor. So she will think that he doesn't understand why Itzikel went away from the Beit Midrash. ורה, המשפט הבא ביידיש. לא, זה עוד צריך להמשיך לתרגם. Von die Chinekes, wie es wohl gar nicht geschehen. זה סוף. זאת אומרת, אז he outwitted the vendor of the Chinekes. Chinekes is Chinekes. Okay, as if nothing happened. He knew that something happened, that the spring came and Itzikel doesn't want anymore to be in the Beit Midrash. ורה, תקראי את המשפט הבא. Men mag sich machen. Тамевате, כדי המנשן nicht verschämen und ihm helfen טון. תחזרי על 2-3 מילים ותתרגמי. mag sich machen тамеватן. כן. אז אפשר לעשות מעצמו אחד שלא מבין. נאיב, תמים. כאילו הוא אדם תמים, כן. די מנש ניט פרשמן די לא לבייש את האדם, את האמא של איציקל. כן, הוא מעמיד פנים שהוא לא מבין מה שקורה, כדי לא לבייש את האמא של איציקל, לא להגיד לה שהבן שלה בא